אין לקבל לשון הרע אפילו כשהמספר אומר את הדברים בנוכחות אנשים רבים. העובדה שהוא אינו חושש לספר את דברי הגנאי ברבים, אין בה היתר להאמין כי דבריו נכונים. לדוגמה, מר ימיני נשא נאום בפני קהל רב, ותוך כדי נאומו סיפר דברים בגנותו של מר גרשוני. בציבור המאזינים היו בוודאי רבים שסברו כי אם אין אמת בדבריו, הוא לא היה מעז לספר זאת בגלוי ובמעמד רבים. ולמחשבה זו מוטעת לחלוטין, יש להניח כי דבר כזה אכן יכול לקרות, ואין להאמין לדבריו של הנואם. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.